אני זוכר בילדות את אבא שלי אורז את התיק של המילואים. אני די מהר הבנתי שהגעגועים תכף יגיעו, געגועים לאבא. יש לנו היום ילדים גיבורים להורים גיבורים שעושים המון מילואים, וזה די מעורר השתאות. אני רוצה רק להגיד שכשאני הייתי ילד, ההורים שלנו הלכו למילואים, אבל לא היו כל כך הרבה מלחמות והם לא נעדרו כל כך הרבה זמן מהבית. אז כתבתי סיפור על ילד שאבא שלו הולך למילואים. כמובן נקרא אבא במילואים. ישבתי על המיטה והיבטתי באבא שארז תיק. לאן אתה הולך, אבא? שאלתי וחשבתי, אבא עושה טריק? אבא חייך חיוך רחב שמנסה להמתיק, אבל אמר, אני הולך למילואים. מה זה מילואים? נשמע לי לא מתאים. במילואים שומרים על המדינה, ענה אבא. כולם באים. עוזרים לחיילים כמו שעוזרים בכיתה למורה, ולא מאפשרים לרעים לעשות לנו רע. אני לא באמת רוצה ללכת, אבל חייב. הולך לעזור למדינה לשנות את המצב. חייכתי וחשבתי, אבא שלי יהיה חייל, גיבור על? אבל בלב היה ברור לי שזה לא הולך להיות קל. לא רוצה שאבא ילך, אנחנו נתגעגע לאבא כולנו. לא ידעתי שאבא שומר על המדינה, חשבתי שהוא רק אבא שלנו. אבא יחזור הכי מהר שיצליח, הוא הסתכל לי בעיניים וככה הבטיח. אמא אמרה שהמדינה במצב פחות טוב, שהיא צריכה כל מי שיכול לבוא לעזור מקרוב. דבר ראשון אמרתי לאמא, אין לך מה לדאוג. אשמור עלייך ועל אחיותיי כמו שצריך לנהוג. שאלתי את אבא כמה זמן הוא יהיה שם ומתי יחזור. אמרתי לו שלא ידאג, שלא ישכח שאני בבית, שיזכור. אבא הסביר שהכי חשוב לאמא לעזור. גם הם מבינים שכשאחד מהם לא בבית, מורגש מחסור. לוליפ היה גאה בי והציע כמה רעיונות. אמר שיש לו מחשבות שונות. אולי להכין מכולנו יומן, מכל המשפחה. כל אחד יצייר או יכתוב משהו של עצב או שמחה. כדאי וחשוב לשוחח עם סבא וסבתא. אפשר למשל לכתוב סיפור לאבא. סיפור מצחיק או מרגיע, סיפור אמיתי או מהדמיון, סיפור מומצא מהאגדות או כזה שיש בו היגיון. אפשר גם ליצור לוח צבעוני ובו לספור את הימים לאחור. בכל יום להוסיף מדבקה ובתקווה לבחור. ללטף גם בשביל אבא את אנזו, החתול השחור, ולהשקות את הצמחים ולהאכיל את הכלבה. לחבק את אמא הרבה גם בלי סיבה. לוליפ הסביר כמה חשוב שהמשפחה תישאר ביחד. דווקא בתקופה כזו הביחד גובר על הפחד. כשאבא יצא מהבית הרגשתי עצוב אבל גאה. עכשיו אני האבא של הבית. כל אחד רואה. אבא נשק וחיבק ואמר שהתגעגע לכולנו. הוא הולך לשמור על המדינה, אבל הוא תמיד יישאר אבא שלנו. אז השתדלתי לעזור, ניקיתי, סידרתי, מכלום לא נבהל. כשאבא התקשר, אמא סיפרה לו שאני גיבור על. כל הזמן הייתי עסוק, הזמן כאילו נזל לי בין האצבעות. כשאבא יחזור מהמילואים, יחכו לו בבית המון הפתעות.